יש אנשים שמאוד חוששים מהעניין של מה שנקרא הגשמה בתוך לימוד הקבלה. שרבנים שממליצים לא ללמוד קבלה, בן אדם שלא יודע איך להימנע מהעניין הזה, ואנשים שנמנעים בגלל הבעיה. אז בואו, אז מה הכוונה של הגשמה? אז פעם שמעתי את זה באופן כזה, שלא זוכר מי זה היה הרב, אבל שהיה בא אליו איזה מישהו, את אחד מהתלמידים שלו, שאמר שהוא רוצה ללמוד קבלה. אז הרב אמר לו שלא כדאי לו, הוא לא כל כך בשל בשביל ללמוד קבלה. אז הוא אמר לו, מה העניין, למה? אז עוד פעם, אני לא בדיוק לא מדייק במילים, כן, אבל הוא אמר לו, כשאתה תקרא באריזל, שהוא מדבר על רחל, אז אתה תחשוב על אשתך בבית, שזה רחל. ואצלי, כשאני הולך הביתה ואני פוגש את אשתי רחל, אז אני חושב על מה שכתוב באריזל. זה כאילו ההבדל איך שזה. בסדר. אז זאת אומרת, כן, הפשטות של העניין של הגשמה, במיוחד בגלל שמדברים על כל מיני דברים כאלה של זיווגים וכולי, כל מיני דברים כאלה שזה. אז בן אדם שהראש שלו הוא תקוע בתוך הגשמיות, אז הוא חושב על הדברים הגשמיים, אז אין לו את הדקות של השכל של להשתחרר מהגשמיות ולחשוב על אותם דברים בתור מושג רוחני. זה העניין של הבעייתיות, מה שנקרא הגשמה, כן? זה בפשטות. וכן, זה, אני מסכים שיש פה אחד מהתנאים שבשביל ללמוד קבלה, זה להבין שאנחנו מדברים במושגים של גשמיות, בגלל שאין לנו ברירה. השפה שלנו זה שפה שמתארת גשמיות, ואנחנו צריכים לדעת איך לקחת את המושגים האלה שאנחנו מדברים על גשמיות משלים, ולהשתחרר מהצד הגשמי שלהם ולהשאיר את זה בתור מושג רוחני. ומסתבר שיש אנשים שזה מאוד קשה להם, אז אולי באמת עדיף לכאלה אנשים שלא להימנע מהעניין הזה. אני חושב שבדור שלנו זה יותר קל. כי העולם הוא לא כל כך, הוא באופן מסוים הוא פחות גשמי מאשר היה פעם, למשל. נתן דוגמה, כן? שפעם הייתה מתקשר בטלפון, אז צריך להיות שהטלפון הוא מחובר עם חוט, השופרת מחוברת עם חוט למכשיר, המכשיר מחובר עם חוט לקיר, והכל מחובר, אחד מחובר לשני, כן? שאתה יכול לראות את החיבור בעיניים הגשמיות. היום כל ילד הוא רגיל לעניין הזה שיש טלפון שאין לו חוט, וזה מתחבר למשהו שהוא לא רואה אותו. אני לא זוכר מי היה איזה חד סוכר. תודה רבה. כן, אני לא צריך לקנות סוכר. שהמציאו את המחשבים בשביל להכין אותנו לשפת הקבלה. כן, נכון. אז זאת אומרת, העולם היום מאוד התרגל לעניין הזה שיש כל מיני דברים שאנחנו לא רואים אותם בעיניים ולא שומעים אותם באוזניים, אבל זה קיים וזה משפיע, ומשתמשים בכל מיני כביכול כמו משלים, בשביל לדבר על דברים כאלה שהם בעצם זה. אז זה כבר, באופן, זה נראה ככה שהעולם יותר מוכן לקבלה מאשר היה בדורות שעברו. ושוב, זה תלוי באחר במה הסכינן. אני יכול להגיד לכם שבזמן שאני הייתי בחור, אז הלכתי ל... עשיתי, אני לא זוכר אם זה מה זה היה שבת או משהו, בצפת אצל הרב קנינג. זצ"ל, זה שהיה שם, הקים שם את הקהילה של ברסלב. והיה לו כזה אחרי התפילת שחרית, אז היה נותן שיעור, היה אפשר לשאול אותו שאלות. ושאלתי אותו לגבי העניין הזה של לימוד קבלה. זאת אומרת, זה היה לי ברור שזה הכיוון שלי. שאלתי לו מה התנאים לפי המסורת שלו, לפי איך שהוא זה, על לימוד של האריזל. אז הוא אמר לי בן אדם שהוא לא שקוע בתוך התאוות של העולם הזה. זו הייתה ההגדרה שלו. אמרתי לו, זאת אומרת, בן אדם שהוא הצליח להתגבר על כל התאוות של העולם הזה, הוא אמר, לא שהוא הצליח להתגבר על הכל, אבל הוא לא שקוע בזה. יכול להיות שיש לו עדיין תאוות, אבל הוא לא שקוע בתוך התאוות. אז זה גם כן באופן מסוים מחובר לאותו עניין, כן? העניין שכמה בן אדם הוא מחובר לגשמיות. אם בן אדם הוא מחובר מאוד מאוד לגשמיות,
אז קשה לו מאוד להתנתק מהגשמיות בשביל לעסוק עכשיו בעניינים רוחניים. וזה, כל הקבלה זה עניינים רוחניים. קצת שאני סיפרתי לראות שם, אני מבין שהם לא מדברים על הבעיה שהוא מושך את זה לגשמיות חומרית ושפלה. מצד שהמורה יתברך אינו גוף ולא ישיגו משיגי הגוף, כל הלימוד קבלה מלא בפרצופים וזה, אז פה הפחד שהעיסוק בדברים כאלה ישבש את העניין של אינו גוף ולא ישיגו משיגי הגוף. כן. טוב, זה עניין קצת אחר, כמו שאתה אומר. בוא נגיד ככה. צריך להגיד שכל הקבלה שיש לנו, זה לא עכשיו בא להסביר לנו מי זה בורא עולם. כן? זה לא התפקיד של כתבי האריזה. אנחנו, אין לנו תיאור בתוך הקבלה של הבורא. כן? אנחנו מדברים על על האורות של הבריאה. כל הפרצופים וכל העולמות וכל הספירות. זה חלק מהבריאה של הבורא, זה לא הבורא עצמו. אז יש כאלה שמבינים שהמושג של אינסוף זה מתייחס לבורא עצמו. אבל אנחנו לא מסבירים אותו, לא אומרים שום דבר על זה, חוץ מזה שאנחנו אומרים שזה אין סוף. אנחנו אומרים שאין לו סוף. בסדר? אבל זה לא, כן, כל המושגים האחרים, זה לא מתייחס אליו. אבל למשל כשאומרים בנים אתם להשם אלוקיכם, אתם בנים הזון, השם אלוקיכם זה זון. כן, השם אלוקיכם זה זון, אבל זה לא מתייחס, תשמע, בסדר. בוא נגיד את זה ככה, נתייחס לנקודה הזאת. הפשטות של המקרא, זה מדובר שבנים אתם להשיגים לגוחם, שאנחנו בנים של הבורא האחד יחיד ומיוחד. בסדר? נכון. ואין מקרא יוצא מדי פשוטו. זאת אומרת, הפשט הזה קיים, ההבנה הזאת היא קיימת, היא נכונה. יש הבנה כזאת. חוץ מההבנה הזאת, אפשר להעמיס על אותו מקרא עוד הבנות. כן? זה לא, אנחנו לא מחויבים להישאר רק עם זה וזהו. אני לא בא עכשיו להגיד שבמקום השם אלוקיכם, אז אנחנו עכשיו רק בנים של הזון ולא בנים של הבורא האינסוף אחד יחיד ומיוחד. לא. אני אומר, מה שיש אמיתות בזה, וחוץ מזה, יש פה משהו שאנחנו יכולים ללמוד מבחינה של עבודת השם שלנו, שזה עניין של הזון, היחס שלנו עם הזון. איך קוראים לזון השם אלוקיכם? כי, תראה, בוא נתחיל ככה. שם ההוויה, כן, האם אנחנו יכולים להגיד שזה מכיל בתוכו, שזה השם של האינסוף? האינסוף עצמו, העצמות, יש לזה שם? יש שם שאתה יכול להגיד, זה השם של האינסוף? לא. ברגע שאתה אומר שיש שם, לא משנה איזה שם, שם י' כ' ו' כ', שם אלוקים, שם זה. אז כבר אתה הגבלת את זה, אז אתה מדבר כבר בתוך הבריאה, בתוך העולמות. בסדר? אז כתוב, אז מה שכתוב בשם אלוקיכם, אז אנחנו לוקחים את זה בקבלה בתור שתי שמות, שם הוויה ושם אלוקים, שזה עניין של דין יותר, וזה עניין של רחמים, וזה עניין של בחינה של זכר, וזה בחינה של נקבה, וכולי וכולי, כל מיני דברים, איך שאנחנו מבינים את השמות האלה. אז אנחנו רואים שזה מדבר על מציאות מסוימת. אז מה שאנחנו ראינו ברשש, שאנחנו כביכול נקראים בנים של זון, וזון נקראים בנים של אבא ואמא, ואבא ואמא נקראים בנים של אריך, וכן הלאה. אז וכל אחד שהוא בן של המדרגה שמעליו, אז יש לו את הכוח להעלות את הבירורים לאותה מדרגה. בסדר? זה לא עכשיו פוגע בזה שיש לנו קשר עם הבורא אינסוף. זה נכון וזה נכון. נשאר בשורה התחתונה שאנחנו לוקחים שם שהוא שם השם, ובשם הזה אנחנו מגדירים בחינה שהיא כבר מהנבראים. תראה, שם השם הוא מכיל בתוכו את כל הבריאה. הוא לא מכיל בתוכו את הבורא. הבורא הוא לא מוגבל לשם השם. כן? אז... זה
בראשית ברא אלוקים. אל תגיד, אי אפשר להגיד לאנשים דבר כזה, ויכולים לצאת כפירה מזה. למה? לא, זה מכיל את השם, אבל לא, אבל יש השם, שזה המהות, שזה אסור לנו לחקור, מעל הזה, מקום הזה שאסור לנו לחקור, זה, אתם יודעים את הכללים, כן? הפך של שגיעתו וזה. יש את המקום שממנו יכולים לחקור, זה מה שהשם מתגלה ביוד קי וב קי, נכון? אז זה גילוי השם כפי שהשם רוצה להתגלות בעולמות, נכון? אני מדייק. בסדר, אז זה ההתייחסות שלי. אז עכשיו, כבוד הרב שואל, איך יש לנו פה זונים בכל מיני מהלכים ששם מתגלה בהם? אז הרב ענה לרב, שהרי השם הוא מתגלה באופן של צמצום, שזה בחינה גשמיות, אבל לא גשמיות עבה, אלא גשמיות עדינה של הגבלה. אז ברגע שיש את ההגבלה, אז מתחילים כל היחסים של ספירות, של משפיע, מקבל, של זון. אז כאילו אתה מבין, אתה מתעסק כל הזמן במערך הזה. אבל אתה מדבר על השם, השם האינסופי, אז השם האינסופי ממש, אסור לנו להתעסק איתו. זה דבר שאסור לנו לחקור עליו. אנחנו מתסכלים את זה רק ביוד קי וב קי. אז ביוד קי וב קי זה השם האינסופי, זה השם האינסופי, אבל בגילוי לעולמנו, שזה מתייחס לספירות ולזונים ולזה. זה לא נכון. אמרתי נכון? לא. יוד קי וב קי זה לא שם האינסופי. לא נכון להגיד כך. יש אינסוף ויש אור אינסוף. והאור אינסוף הוא ממלא את כל השמות. נכון? ככה כתוב גם כן בפתח אליהו ובכל מיני מקומות אחרים, כן? אנו ממלא כל שם אנו, כולי. אז גם השם יוד קי וב קי, שזה השם הנבחר מכל השמות, הוא שם שהוא מגביל את האור אינסוף, כן? כל הלימוד של הקבלה זה מתחיל מעניין שהאינסוף מגביל את האור שלו, כדי שיהיה מקום לכל העולמות, לכל הנבראים. אז זה בעצם ההגבלה הזאת. ההגבלה היא שזה מוגבל ליוד קי וב קי, שבתוך זה יש את כל העולמות וכל הפרצופים. כבודו לא בא מהרמח"ל, נכון? תראה, הרמח"ל כל הזמן תוכן את זה. צריך לדעת שהשם יוד קי וב קי הוא יכול, אפשר לייחס, לדוגמה, כן, שאני רואה יוד קי וב קי בסידור הרשש, זה יכול להיות המון דברים. יוד קי וב קי המון דברים, זה יכול להתייחס לזה, זה יכול להתייחס לאבא, זה יכול להתייחס לאריך, זה יכול להתייחס לכל העולמות, זה יכול להתייחס לעולם מסוים, זה יכול להתייחס לפרצוף מסוים, זה יכול להתייחס לאור, זה יכול להתייחס לכלי, זה יכול להתייחס לכמעט כל דבר. כמעט כל דבר יש לו באיזשהו אופן אפשרות שבתוך היוד קי וב קי אנחנו מתייחסים אליו. אז לא צריך להיבהל כשאנחנו אומרים שפה במקום מסוים זה מתייחס לדבר אחד או דבר אחר. צריך ל... אז עוד פעם, אחד התנאים של הלימוד הקבלה זה להיות מסוגל לתפוס בשכל שהעולם הוא קצת יותר גדול ממה שאנחנו רואים בקצה של האב שלנו. אבל בסדר, זה צריך כמו שאומרים, להגדיל ראש, להכיל את המוחין בעזרת השם. קראתי שהנציב מוולוז'ין כשהיה בוחן את הדברים שלו לתת לנו אישור אני יכול ללמוד קבלה, היה מה שנקרא מפטפט איתם קצת בענייני העולם. אני רואה דרך המובן של ענייני העולם הפשוטים הרשמיים. כן. לפי זה היה מאשר או דוחה אותם. כן. כן, בסדר, אני יכול לשמוע את זה. זה קשה להגיד את מה באמת הכללים פה. כי כל אחד יש לו... לפעמים, סתם דוגמה נגיד. יכול להיות בן אדם שעכשיו הוא באמת לא ראוי ללמוד קבלה. אבל מאיזשהו סיבה, עכשיו יש לו איזשהו צורך, שעכשיו הוא, נגיד, שם דוגמה, הוא עכשיו רוצה לעשות איזשהו תיקון מסוים, ובגלל שהוא עשה איזה חטא. אז הוא לא במדרגה, אבל בשביל עכשיו שהוא יוכל לעשות את מה שהוא צריך לעשות, אז צריך להסביר לו כמה עניינים מסוימים, כן? אז זה אותו רב שמקבל על עצמו להדריך אותו ולקחת אותו את הדרך הזאת, הוא צריך לדעת איך לעשות את זה. בוא מנחם. בסדר? זה אין...
כל דבר זה בעזרת השם. שיהיה ברכה והצלחה ומזל טוב, בעזרת השם. זה באופן כללי מה שאפשר להגיד. בכל אופן, נסיים בברכה שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל מי שרוצה ללמוד, שיהיו לו את הכלים הנפשיים והשכליים להתמודד עם כל העניינים האלה בדרך הנכונה, ושזה לא רק שזה לא יקלקל לו את האמונה, להפך, שזה יחזק אותנו, בעזרת השם, באמונה, שנזכה עם כל העניינים האלה, כל המושגים האלה, למצוא את הדרך איך להתחבר ולהתחזק בקשר שלנו עם בורא עולם, בעזרת השם.